כמעט לכל בת רביעית היום יש שחלה פוליציסטית והיא פשוט לא יודעת. אז מה התסמינים של שחלות פוליציסטיות? אקנה, מחזור לא סדיר, עלייה במשקל, סיעור בפנים, סיעור בגוף, חזה, בגב, שיער פתאום הופך להיות שחור וכאה בפנים, ובעצם כשאני רואה את התסמינים האלה, אני בדרך כלל מיידעת את הלקוחה ואומרת לה שהיא צריכה לפנות לרופאת משפחה או רופאת נשים, לעשות בדיקות אנדוקריניות, זה בדיקות דם פשוטות שאפשר לבדוק את הנושא ההורמונלי, אם הכל שם מאוזן, בלוטת תריס וכל הסיפור הזה. אפשר לטפל בזה באמצעות גלולות, כדורים שכמובן הרופא מתאים לך באופן אישי. אפשר לסדר את זה עם תזונה, לאזן את התזונה שלנו, לאכול דברים בצורה הרבה יותר מבוקרת. ואצלי בקליניקה, בשילוב תמיד של גלולות אני אומרת, אני יכולה לטפל באקנה עם קרמים וטיפולים, ובסיעור אני מטפלת באפילציה. אם יש לך שחלה פוליציסטית, ואם יש לך את אחד התסמינים, לכי תבדקי את זה, ואפשר לפתור את זה בכל צורה באמצעות כל מה שציינתי.